והשעה כאן אצלנו ברשת בית היא 7:09. שבת עולמית, מדע, טכנולוגיה וחברה בעיתוני העולם השבוע, עם הדוקטור יצחק נוי. אנחנו שניים כאן באולפן, אולפן השבת של רשת ב' בתל אביב, בני סופר הטכנאי ואני. אתה מקשיב לי, בני? כן, אז כבר יש התחלה טובה. והעיתונים, כמובן, באדיבות רשת סתימת, כי רבים הרבה יותר ממה שיתיר לנו או יתירו לנו מחוגי השעון. אבל בואו נתחיל. אני רוצה להתחיל בדברים שבהם פתחתי בשבוע שעבר, שנגעו למאמר הספד לדמותו של עזר ויצמן, נשיא המדינה המנוח שהלך לעולמו לפני זמן קצר. וההספד הופיע באיקונומיסט הבריטי, בשמון הבריטי הבינלאומי הנפוץ. האיקונומיסט, והיה בסך הכל מאמר מאוד אוהד, וסיפר על פועלו של עזר ויצמן, על חלוציותו, על היצירתיות שלו בהקמת חיל האוויר, במלחמות שעשה, וכן התפנית שהוא עשה למען השלום, וכן הלאה וכן הלאה. אבל המאמר גם ציין את האופי המיוחד של ויצמן, באיך נאמר בעברית פשוטה, לחתוך פינות. גם על החלק הזה המאמר דיבר, ובין היתר הוא הזכיר תקרית אחת שהתחוללה בשלהי מלחמת העצמאות, ב-7, 8, 9 בפברואר, בערך ב-49, לקראת סיום המלחמה, שבה הייתה סדרה של קרבות אוויר במשך היום, מהבוקר ועד אחרי הצהריים, שלושה קרבות בסך הכל, בין מטוסי חיל האוויר שלנו לבין מטוסי חיל האוויר הבריטי שהיו בשדה פעיד. וחמישה מטוסים בריטים הופלו, וכן הלאה וכן הלאה. זו הייתה מסכת של אי-הבנות מוחלטת, מפני שהשיירות הישראליות שכבר היו באל הריש הותקפו על ידי מטוסי ספיטפייר מצריים. והמטוסים הבריטים שהגיעו, הגיעו לצילום, אבל מלמטה, כשראו מטוסי ספיטפייר עם מחלי דלק נתיקים, אי אפשר היה לנחש שאלה מטוסים בריטים ולא מצרים, והגיעו לאזור כמה מטוסי ספיטפייר ישראלים. היו כבר אז מטוסי ספיטפייר לחיל האוויר הישראלי שנרכשו, תתפלו, בצ'כוסלובקיה, והיו שם טייסים קנדים ואמריקנים, והם תקפו אותם והפילו שניים. ואחר כך התחולל עוד קרב ועוד קרב, וכותב האיקונומיסט שהם זוכרים לו לויצמן הזה שהוא נתן פקודה לקחת את השברה המטוסים שנפלו על אדמת סיני ולהעביר אותם לגבול הבינלאומי כדי שיחשבו שהם הופלו מאז שטח ישראל. ואני אמרתי באותו מאמר שקראתי שאני לא מבין מאיפה האיקונומיסט לקח את זה, ובינתיים קיבלתי טלפון מן ההיסטוריון תום סגב. והוא אמר לי, אני יכול לפתור לך את הבעיה, תקרא בספרי 1949, הישראלים הראשונים, ספר מאוד מעניין שיצא כבר לפני למעלה מעשור, וקראתי אותו מפני שהוא תיאר לי מנקודת מבט בוגרת את מה שחוויתי כילד בן 7, אותה שנה 1949, הצנע והשוק השחור וכל הדברים האחרים, ומבוסס על מסמכים שנפתחו. ספר מאוד מעניין. את הקטע הזה לא זכרתי, אבל התבוננתי בעמודים 18-19, וראה איזה פלא, לא פלא, באמת שם זה מופיע, סיפור הקרב. ואנחנו לומדים ממנו, ודוקטור סגב לקח את הפרטים מתוך יומניו של דוד בן גוריון עצמו, אנחנו לומדים שלאחר הקרב, יגאל אלון, שהיה מפקד חזית הדרום, לא עזר ויצמן כפי שכותב באיקונומיסט, כי הוא לא היה אז מספיק חשוב, הוא היה טייס, בכיר וכן הלאה, אבל לא יותר מזה, אבל יגאל אלון, שהיה מפקד חזית הדרום, נתן הוראה להעביר את את הפגרי המטוסים האלה לתוך שטח ישראל, כדי שיחשבו שהם הופלו מעל שטח ישראל. אבל מה לעשות, וחיל האוויר הבריטי כבר הספיק לצלם אותם שם בתוך שטח סיני. הייתה אי נעימות גדולה מאוד, בן גוריון רתח וכעס, מפני ש24 שעות לפני זה הוא כבר נתן הוראה להפסיק את האש, והייתה די השתובבות, ותום סגב כותב על זה בספר, גם ויצמן עצמו מודה בספר לך שמיים לך ארץ, שציטטתי לכם ממנו בשבוע שעבר, כי הקרב הזה היה, איך לומר, אני לא אסיים את מלחמת העצמאות בלי שהפלתי אף אווירון, אני מוכרח משהו לעשות. אחר כך היה צער גדול וחרטה גדולה, מה אתם הולכים ותוקפים מטוסים בריטים, באמת, הרי הם בסך הכל לא אויבים שלנו, ואני כאן נוקט לשון של צמצום.
אבל אני המשכתי לחקור את העניין הזה מעבר לכך, ויש תחקיר של הקרב הזה שנעשה על ידי היסטוריונים של חיל האוויר הבריטי, וממנו אני למדתי שאחד המטוסים, מטוס טמפסט, אגב, לא ספיטפייר, דגם מתקדם של הריקיין, שהיה הרבה יותר משוכלל מהספיטפיירים שהיו בידי ישראל, כן נפל מעל שמי ישראל, וכן נפל אל אדמת הנגב וטייסו נהרג. המטוס היה הרבה יותר משוכלל מהספיטפייר, אבל הטייס היה טירון, זו הייתה אחת הטיסות הראשונות שלו, והוא נכנס לפניקה, ודבר כזה קורה לטייסים טירונים בקרב, והוא לא הצליח לנתק את מיכלי הדלק, וזה מאוד הכביד על התמרון של המטוס הזה, והוא פעל ונגמר כפי שנגמר, ושוב הצער היה גדול. זהו, אז רציתי פשוט להביא לכם את הדברים האלה לידיעתכם, וגם להודות לדוקטור סגב על ההערה הנכונה שלו, שהרחיבה את מעגל התובנה שלנו לגבי מה שנכתב בשבוע שעבר באיקונומיסט. עכשיו נעבור לאיקונומיסט של השבוע. שוב, מה זה השבוע? השבוע זה יום שבת, אז יוצא עכשיו בלונדון עיתון חדש, אבל מה שמונח לפנינו הוא העיתון שכיסה את כל השבוע, והגרפיקה של עמוד השער מעוררת חלחלה. תסתכל בני, אתה רואה, אנחנו רואים את היתולה סיסטני, אחד מהוגי הדעות הדגולים של איראן, מהאבות הרוחניים של החומייניזם, שם עומד מחייך כולו בידיים כאלה טהורות, ומתוך אחת מידיו צומחת פטריה אטומית מבעיתה. והכותרת היא Return of the Axis of Evil, זאת אומרת חזרתו של ציר הרשע. ועידה זילגמור, לא צריך להוסיף על זה מילה מיותרת, אנחנו יודעים, לא בזה עוסק את התוכנית, אבל רציתי לספר לכם על הגרפיקה הזאת ולרמוז לכם מה יש בעיתון. במדור המדע יש לנו מאמר מאוד מעניין על פרומונים, על תבניות הריח הבסיסיות של האדם, וכיצד הם מושכים זכר לנקבה, נקבה לזכר, זכר לזכר, וכן הלאה וכן הלאה. אבל נגיע לזה בהמשך, אני מאוד מקווה שנגיע. לאקספרס אינטרנציונל, און, הוא האיש שחוזר עכשיו למשול בלבנון, הסודות של האיש שחוזר, זוהי הכותרת באקספרס, וכל מי שמעוניין בתמונה הלבנונית, והצרפתים הם מומחים גדולים, יש להם גם עניין היסטורי גדול בלבנון, הלבן שהם משלו בה הרבה שנים, יוכל לקרוא שם. לפועה ופרי מאץ', שניהם מביאים לנו בעמוד השער את מה שהם קוראים סודותיו של נסיך. והנסיך הוא אלברט, שיורש עכשיו את בית המלוכה של מונקו, אותה ממלכה קטנה לחוף הים התיכון, והנסיך השובב הזה עובד, אוהב נשים אקזוטיות, זה כבר עובר במשפחה מדורות, אנחנו גם את זה לומדים. כל יתר הדברים, גם הבן החמוד שלו אשת חיקו הקושית, והילד באמת ילד יפהפה, תערובת כזאת. אבל שוב, זה לא פעם ראשונה שזה קורה במשפחת גרימלדי, המשפחה שמושלת במונקו כבר מאות שנים. אז אלה מכם שחובבים סיפורי מלוכה וגם קוראים צרפתית, מוזמנים לעיין, ההמלצות שלנו ניתנות. ניוזוויק השבוע מספר לנו על ז'אק שירק, נשיא צרפת, והכותרת מדברת בעד עצמה, הדינוזאורוס של אירופה. הוא בן 72, הוא נבחר פעמיים לנשיא צרפת, כהונה של 7 שנים כל אחת. על פי החוקה זהו זה, צריך ללכת, אבל הוא לא רוצה ללכת. שמעתם פעם על מנהיגים בגילאים גבוהים שלא רוצים ללכת? זה קורה, קורה. והוא רוצה עכשיו לשנות את החוקה, הוא אומר, עכשיו נתחיל, זה לא טוב, 7 שנים זה הרבה מדי, אז נתחיל 5 שנים. אז כיוון שמתחילים מחדש, אני רוצה עוד פעם. הדברים האלה לא כל כך הולכים, והצרפתים לא כל כך אוהבים אותו, מפני ש... מה אני אגיד לכם? הכלכלה לא כל כך הצליחה, הוא הבטיח שהוא יוריד את הכלכלה לפני 10 שנים, הוא הבטיח, אני יוריד הכלכלה, ההבטלה אז הייתה 11% ו-4 עשיריות, אז היום היא 10% ו-2 עשיריות, הוא ממשיך, ועוד פעם מתחילה לעלות. והצרפתים די עייפים ממנו, ויש טענה שיכול להיות שב-29 במאי, בעוד שבועיים, המשאל בדבר אישור חוקת אירופה ייקשל בין היתר בגלל האישיות שלו. זהו, אז זה מאמר נוסף, בואו נתקדם. ישנו כתב עת ירחון שנקרא Military History, זאת אומרת היסטוריה צבאית, אני מחזיק ביד את חוברת יוני 2005,
ויחד איתה אלה מכם שמתעניינים במלחמת האזרחים האמריקנית 1861-1865, במהלכה נהרגו כ-640 אלף אמריקנים. לא הייתה בתולדות ארצות הברית מלחמה יותר קטלנית מזאת. לא מספר ההרוגים של מלחמת העולם הראשונה ולא של השנייה מתקרב אפילו למחצית מספר ההרוגים של מלחמת האזרחים האמריקנית. הייתה מלחמה עקובה מדם, וכאן יש מאמר גדול שמחזיק גם את עמוד השער על דמותו המיוחדת במינה של מייג'ר ג'נרל תומאס ג'יי סטונוול ג'קסון, שהוא היה גנרל של הצבא הקונפדרטיבי, מה שאנחנו קוראים הדרום, והוא היה גנרל מבריק שהשתמש בטקטיקו של תקיפות פתע מן האגפים, שעד היום הם, הם, הם טקסטבוק, הם ספר לימוד למצביעי מלחמה, ולמדו מזה דורות על דורות של, של, של מצביעים, כולל אצלנו. אז מי שמעוניין, military history לפניכם. יש לנו דר שפיגל השבוע, עוסק בניבלונגים. הניבלונגים, אותו אפוס גדול של המקורות המיתולוגיים של העם הגרמני, וזה הוא מחזיק את עמוד השער ואת מאמר המערכת וסיפורי זיגפריד, שאנחנו השראה גם לווגנר בטבעת הניבלונגים, סדרת האופרות הענקית שלו והיצירות המוזיקליות המדהימות שהוא יצר. הוא היה יוצר גאון, אין מה לעשות, אנטישמי מתונף ממדרגה ראשונה, אבל גאון, זה אי אפשר לקחת לו, אי אפשר להכחיש את העובדות האלה. טוב, נניח גם לדר שפיגל ונתקדם הלאה. US News and World Report, אני מחזיק ביד את חוברת 23 במאי, והיא חוברת מאוד מעניינת שכדאי לנו לתת עליה את הדעת, כדאי לנו מאוד, אנחנו הישראלים, מפני שהיא עוסקת בקזינוז, היא עוסקת בהימורים, והימורים זו צרה צרועה שלא תתואר. צרה צרועה. יש בארצות הברית למשל, נדבר על ארצות הברית, אבל אני מבין שאנחנו במקום טוב באמצע, כי גם לא מעט ישראלים אוהבים להמר, ויש כאלה שמוכנים אפילו להרחיק לכת עד הקזינו ביריחו, אינני יודע, פתוח לא פתוח, ולהפקיד את תעודת הזהות שלהם שיצלמו אותה, והכל בשביל ההנאה המפוקפקת הזאת. בארצות הברית יש 1,200 בתי קזינו, טוב, זו מדינה גדולה מאוד, ויש עכשיו גם הימורים דרך האינטרנט. 6 מיליון אמריקנים מהמרים ב-2,300 בתי קזינו אונליין, מה שנקרא, מבזבזים סכומי כסף אדירים. בסך הכל האמריקנים משחיתים על הימורים בכל שנה 80 מיליארד דולר. אין כאן שום טעות. 80 מיליארד דולר. אלה סכומים מעוררי פלצות. 80 אלף מיליון דולר. ובתי הקזינו הם מה שנקרא באנגלית highly regulated, מפני שזה מקום שבו הפשע מאורגן מנקז כספים ותעשיית הזנות פורחת, הכל מסביב שם כזה לא נחמד. אז המדינות שבהן ההימורים מותרים, לס וגאס למשל, ויש גם מדינות נוספות אחרות שמתירות יותר ויותר את ההימורים, מפקחות בחוזקה רבה על בתי ההימורים, לעשות אותם כאילו יותר הוגנים, לתת כאילו למאמר איזשהו צ'אנס, הזדמנות. אבל מהמאמר כאן אנחנו עומדים שמאחורי בתי הקזינו עומד צבא של פסיכולוגים, צבא של מתמטיקאים, צבא של כימאים, מכניסים אפילו למערכת מיזוג האוויר ריחות שאנחנו לא מרגישים מהם, שעושים לנו ככה, איך אומרים, צ'וקו צ'וקו כזה, שטוב לנו לאמר עוד ועוד. אורות שבהם אתה נכנס, אתה לא יודע, זה יום, זה לילה, זה ערב, זה בוקר, זה מין משהו קבוע כזה. ומשגעים בני אדם, משגעים בני אדם. וכאן הם נותנים דוגמה של אישה שהולכת לאמר בשמורה של אינדיאנים. יש בארצות הברית שמורות של אינדיאנים, והקונגרס האמריקני מכה על חטא, על מה שעשו לאינדיאנים במהלך הדורות, באמת התעללו בהם התעללות נוראה. אז זה מין אזור אקס-טריטוריאלי. אז בתוך שמורות האינדיאנים באים יזמים ומקימים בתי קזינו, לא צריך אישורים או לא צריך מיסים על זה, קונים סיגר בלי בלו, ואנשים באים לאמר, והאינדיאנים מתקיימים מזה יפה מאוד, ובהרבה שמורות הם, כל מה שהם עושים זה לשתות וויסקי, לאכול ולמות בגיל צעיר, וכולם מאושרים.
אז הבתי קזינון האלה הם, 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 הם משהו מזעזע שעמוד השער, זה מתחיל, המאמר מתחיל בעמוד 46 ונמשך על פני הרבה עמודים, הוא עוסק בכל הטריקים וכל השטיקים של, של בתי הקזינוס האלה. והם נותנים כאן דוגמה של אישה ממוצעת שאומרת, בסדר, אז אני יוצאת פעם בשבוע מהבית, אני שרפתי 20-30 דולר שם בבית הקזינו, ואולי 40-50 דולר, אבל קשה לי בבית ועצוב לי, אז אני יוצאת ואני מתפרקת, וזה אורות, וזה ככה וככה, והכל נחמד. אבל כשהיא יושבת ועושה חשבון, אז היא רואה שב-20 השנים האחרונות היא שרפה שם למעלה מ-60,000 דולר. והסיכוי המתמטי שהיא תקבל או תרוויח הוא שואף לאפס. הם נותנים כאן כל מיני עצות שאני לא הייתי ממליץ אפילו לרמוז עליהן, אבל נורא, זה פשוט נורא והיום. בין היתר יש כל מיני סיפורי מאמרים שביניהם הסיכוי הגדול ביותר שלך להרוויח בקזינו או לשחק פוקר. אז לחקירה שהם עושים, אומרים, זה הדבר הכי גרוע שאתה יכול לעשות. אם יש לך איזשהו צל צילו של סיכוי נגד בית הקזינו, זה רק אם אתה פוקריסט מקצועי. אם אתה חובב, אפילו חובב ברמה גבוהה, תברח מזה כמו מאש. כי שם הסיכויים שלך עוד יותר נמוכים. הם נותנים כאן גם סימנים, מתי מהמר מתחיל להיות מהמר כפייתי, ולשים לב לדברים האלה. כשאדם מתחיל ללוות כסף מהחברים בשביל להמר, אז זה סימן רע, רע ביותר. אני כבר לא מדבר על אנשים שמוכרים את הבית, זה כבר over the hill. אבל יש עוד כל מיני סימנים, כשאתה מרגיש זעם נורא משפסד את הכסף, אז למחרת אתה מתייצב בקזינו נחוש להחזיר את ההפסד. אז קדחת בצלחת, אתה לא רק שלא תחזיר את ההפסד, אתה with most probability, כמו שאומרים, הסיכויים טובים עוד שאתה תגביר אותו, ועוד ועוד ועוד, וכך זה לא נגמר הסיכוי הזה. זהו, ואם אתה מפסיק להמר לכמה ימים ואתה מרגיש רעד באצבעות והעצבנות מפני שאתה לא מהמר, אתה גם בצרה צרורה, ואת גברתי, גם את, גם את, זה קורה גם לנשים, גברים, נשים, כולם סובלים מזה. טוב, בואו נעשה כך, אני מציע שנשמע כמה צלילי מוסיקה רחוקים רחוקים כאלה, משהו 70 שנה, הקלטה יכול להיות נחמד מאוד. יש לי כאן הקלטה של ג'וזפין בייקר, משהו ישן נושן, באנגלית זה נקרא The Loveliness of You, הנחמדות שלך. האישר את זה בצרפתית, אותה זמרת ג'וזפין בייקר השחורה שהגיעה בניו אורלינס ועשתה קריירה גדולה מאוד בצרפת, ונודעה בשנות ה-20 בכך שהייתה מופיעה עירומה, ואחר כך הופיעה על הבמה עם איזה נמר, כל מיני דברים נחמדים כאלה. היא הייתה גם זמרת טובה. בואו ונשמע אותה ואחר כך נשוב אל העיתונים, כאן ברשת ב', כאן בשבת עולמית. היו עמנו. Dire que j'aime toujours. Oh, j'attends votre retour. Nous parlerons de vous, de moi. Je vous dirai tout mon émoi. Sur la pendule, le temps recule. Et bientôt j'attendrai dans mon cœur l'heure qui sonne. Sonne, oh, oh. Revenez, revenez, j'ai tant d'amour à vous donner, et tant de choses à vous conter, tant de beaux discours, de tendres bonjours, à votre retour. Mais hélas, maintenant, je n'ai plus ces moments où nous allions tous deux sous un ciel si bleu, aimer. T'aimer, oh, oh, j'attendrai que revienne le moment de votre retour. Oh, chant des amours anciennes, viens pleurer ta chanson d'amour. Tu l'as pendule, le temps recule. Et bientôt j'attendrai dans mon cœur l'heure qui sonne. Oh, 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 revenez, revenez, tant d'amour à donner,
tant de choses à vous conter, tant de bons discours, de tendres bonjours à votre retour. ג'וזפין בייקר האגדית. נשוב רגע לניוזוויק, יש איזו ידיעה מהמדור שנקרא טיפ שיט ונוגע לענייני רפואה, לא שאנחנו לא יודעים, אבל בואו נחזור על זה. המין החלש הוא בעצם המין החזק, נשים חיות הרבה יותר מגברים, הן לוקות בפחות מחלות משש הקטלניות ביותר, פחות סרטן, פחות סוכרת וכן הלאה וכן הלאה, פחות שבצים, פחות התקפי לב, מאשר גברים. יחד עם זה, גברים בממוצע הולכים להיבדק אצל הרופא מחצית הפעמים מאשר נשים, חצי הזמן. וזה אולי, אומרים המומחים, לא אולי די בטוח שזה מסביר חלק מהפער בתוחלת החיים. במילים אחרות, אם הגברים היו הולכים לבקר את הרופא יותר מוקדם ובדחיפות שעושות נשים, אז יכול להיות ש... תוחלת החיים, הפער בתוחלת החיים בין גברים לנשים במערב היה מצטמצם. טוב, אז זה סיפור אחד. סיפור שני מחזיר אותי לאיקונומיסט, והוא סיפור מאוד, מאוד מעניין, מופיע במדור המדע בעמוד 78. והוא נוגע לפרומונים. פרומונים הם תבניות הבסיס של הריח, ועוד בגלגולה הקודם של התוכנית הזאת ברשת א', הבאתי פעם מאמר גדול שהופיע ב-National Geographic, שנפתח בצילום גדול, National Geographic, מצטיין בצילומים, והצילום היה מדהים. מן הצילומים שאתה מסתכל ואתה אומר, לא יכול להיות. אתה רואה שורה של גברים כבדים כאלה, חצי גוף ערום, עומדים עם היד מורמת, ושורה של נשים קטנות תוקעות את האפים בתוך בתי השחי שלהם. אתה אומר, לא יכול להיות, אבל כן יכול להיות. זה היה מחקר שהם עשו, לראות את השפעת הריחות מבית השחי של הגבר על המערכת האנדוקרינולוגית של האישה, המערכת ההורמונלית, נאמר, ההשפעה על הווסת, על המחזור החודשי, וכמובן שיש קשר הדוק בין הדברים, והמחקר הזה הוא לא מחקר חדש, וכבר נעשה פעם אחרי פעם. כאן אני רואה, אני לא יודע אם תצליח לראות מכאן, בני, צילום קטן של ניסיונות חוזרים כאלה, מאותו מאמר שהופיע לפני כמה שנים, ושוב אתה רואה את ה... נשים האלה תוקעות את ה... הן מגיעות עד לבית השכי בגובה, אז הן מכניסות את כל הראש לבית השכי של שורה של גברים כבדים, מיוזעים כאלה, זה חייב להיות מצחיק, אבל זה גם מדעי, אז אסור לצחוק, בסדר. והנה נעשו שני מחקרים שמתפרסמים עכשיו, אחד מהם בקרולינסקה, במכון קרולינסקה, שבסטוקהולם, זה המכון שגם מעניק את פרסי נובל, חלק מהם, ואחד באוניברסיטת פנסילבניה. והוא נוגע למה שהמדענים קוראים Major Histocompatibility Complex, או MHC, זהו ריח שנשלט על ידי חלק מהמערכת החיסונית של הגוף, ונודעת לו השפעה על המשיכה המינית בין בני אדם. ואני מדגיש בין בני אדם, כי זה משפיע על המשיכה המינית בין גברים לנשים, בין נשים לגברים כמובן, וגם בין גברים לגברים ובין נשים לנשים. ואנחנו מדברים על שני סוגים בסיסיים של ריח. אחד נקרא EST, אסטרה טטראנול, שהוא הוא מפעיל את המשיכה, הוא נאמר מוצר לוואי הורמונלי של אסטרוגן, והוא מפעיל את המשיכה אצל נשים, וחומר ריח אחר שנקרא אנד לראשי תיבות, שהוא קשור לטסטוסטרון ומפעיל את המשיכה אצל נשים. והריח הזה יש לו חשיבות גדולה, מפני שהוא פועל גם על התת מודע, והיום הדברים האלה ברורים לגמרי. אישה נמשכת לגבר בין היתר בגלל הריח שלו, באופן תת מודע. הריח הזה בין היתר, סוברים המדענים, מכתיב לה שהזיווג עם הגבר הזה יביא לצאצאים הטובים ביותר, שיהיה בהם הכי פחות פגמים גנטיים, הכי פחות מחלות, וכן הלאה וכן הלאה וכן הלאה. אז אין כאן חס וחלילה המלצה להתחיל
להתחיל לא להתרחץ ולא לעטות עלינו דאודורנטים כדי לאפשר למין השני לזהות אותנו בוודאות, אבל אלו עובדות מדעיות שנקבעו. והם בדקו וראו את הדברים האלה. אבל הם גם שמו לב, היום יש אפשרות לבדוק את המוח בשעת אמת, בזמן שמרחקים את הריחות האלה, וראו שהריחות האלה משפיעים על אותו חלק במוח שנקרא היפותלמוס, שהוא שולט על חלק מההחלטות שלנו לגבי המין השני. והסתבר שישנה גם משיכה כזאת בין גברים הומוסקסואלים. יש נשים הומוסקסואליות ויש גברים הומוסקסואלים. הומוסקסואלי זה חד מיני, מזה זה בא. ולא את הכל מבינים כאן. אפשר להבין שגבר נמשך לגבר אחר בגלל יופיו, בגלל מראהו, אז מדוע שלא יימשך גם אל הריח של אותו גבר, במודע או בתת מודע. אבל מדוע זה צריך לאפשר זהות? זאת אומרת שגבר אחד יריח גבר הומוסקסואל אחר, וזה מה שעולה מן הניסויים האלה, ההערכה הזאת היא תת מודעת, שזה יהיה ברור, זה לא כל כך ברור. מאמר מאוד מעניין. עוד, אני חוזר, מדור המדע של האיקונומיסט הלונדוני, עמוד 78, ניתן לכם גם את התאריך של העיתון, 20 במאי. זהו. נתקדם. ואני עובר למדור המדע של הניו יורק טיימס אתמול, כך שזה מאוד, מאוד טרי. לא תוכלו להתלונן שאני מביא לכם חומרים מיושנים. ומה יש לנו במדור המדע כפי שהופיע באינטרנשנל הראלד טריביון, שזה ההוצאה האירופית של הניו יורק טיימס, שוב, אתמול, מחקר שעשו חוקרים באיטליה. והמחקר הזה העלה, וזה מחקר שיש לו בסיס סטטיסטי מאוד מרשים, מדובר ב-2800 נשים שנבדקו, והם יכולים, החוקרים האיטלקים, בדיוק מדהים, לקבוע מתי אישה תגיע למנפוזה, זאת אומרת לתקופת הבלוט, הפסקת הווסת, המחזור החודשי, על פי החודש שבו היא נולדה. ומסתבר כדבר הזה שהם בודקים את זה בין החודשים מרס עד אוקטובר. אישה שנולדה במרס, המנפוזה שלה, הבלוט, תתחיל הכי מוקדם. ואישה שנולדה באוקטובר, המנפוזה שלה תתחיל הכי מאוחר. וההפרשים ביניהם יכולים להגיע עד 18 חודש, בין אישה לאישה. זה סיפור אחד, סיפור מאוד מעניין. הסיפור השני נוגע לארוחת הבוקר. מרבים לדבר על חשיבותה הגדולה מאוד של ארוחת הבוקר בחיינו, אבל כאן מחקר מראה שלא רק אצל הגדולים, גם אצל הקטנים, ילדים שאוכלים ארוחת בוקר, מבוגרים שאוכלים ארוחת בוקר, היכולת האינטלקטואלית שלהם במהלך היום הרבה יותר טובה. הם מגיבים יותר טוב. ארוחת הבוקר היא מעבר לכל ויכוח הארוחה החשובה ביותר במהלך כל היום כולו. כל היום כולו. סיפור אחר מביא אותנו למרכז הרפואי מאונט סיני, הר סיני בארצות הברית בניו יורק, ושם יושב חוקר בשם שרון מועלם, דוקטור שרון מועלם, והוא לא נשמע לכם אירי או גרמני, הוא בחור משלנו, והוא כאן מציע תיאוריה מהפכנית. הוא עוסק במה שנקרא רפואה אבולוציונית, התפתחותית, אבל ההתפתחות מהמילה אבולוציה. והוא מנסה להבין מדוע העולם המודרני סובל היום מסוכרת, ממגפת סוכרת. יש סוכרת טייפ A וסוכרת טייפ P. לא ניכנס עכשיו לסוכרת נעורים או סוכרת בוגרת, יותר ניכנס לעובדה שסוכרת זה מצב שבו יש בדם יותר סוכר, יותר גלוקוזה. והוא מראה, דוקטור מועלם מראה במחקר שלו, מחקר מהפכני, מאמר גדול בניו יורק טיימס, שהתפתחות הסוכרת קשורה לעידן הקרח באירופה, שהסתיים לפני בערך 16,500 שנה באירופה, מפני שעידן הקרח הזה נפל על אירופה מהר מאוד. הוא נפל בתוך כמה עשרות שנים, וזה קצב
במהלך אותה תקופה הטמפרטורות ירדו בממוצע ב-8 או 9 מעלות צלזיוס, שזה מדהים כמה שזה הרבה, פשוט מדהים. והירידה הייתה כל כך מהירה שחלק גדול מאוד מתושבי אירופה פשוט מתו מקור, לא הספיקו להתארגן, חלק ברח דרומה יותר. אבל החלק שנותר באמצע ושרד פיתח את הסוכרת, זאת אומרת באופן אבולוציוני שרדו אלה שכמויות הסוכר בתאי גופם, בדמם, הייתה יותר, רמת הסוכר הייתה יותר גבוהה, כי רמת סוכר גבוהה טובה מאוד נגד קור, היא מונעת כפייה של תאי גוף, היא מונעת מצב של התקרחות, מהמילה קרח נאמר, של תאי גוף, הגלוקוזה. וזאת הסיבה האבולוציונית שהסוכרת מלווה אותנו, שזוהי אחת הכללות הנוראות של העולם המודרני, העולם המפותח. טוב, סיפור אחר, במהירות רבה מאוד נעבור על זה. זה נקרא Health Brief של ה-USA Today, מפני שדיברתי על זה בשעה 5 בבוקר, יש לנו תוכנית, כן, על עיתונות, עיתונים מן הארץ וגם מן העולם, אז ב-5:30 אני אביא קטעים קצרים כאלה, גם ענייני רפואה. סיפור שנוגע לאקיוטיין. אקיוטיין זו תרופה נגד פיצי בגרות, ועלה חשש שאולי התרופה הזאת גורמת לדיפרסיה, לדיכאונות. אז לא, היא לא גורמת לדיכאונות, בדקו לעומק, הממשלה האמריקנית מימנה את המחקר, אין איזה קשר. סיפור אחר נוגע לתרופה אנטיביוטית שנקראת ריפקסימין. ריפקסימין היא תרופה אנטיביוטית שנותנים אותה כששותים מים והמים גורמים לשלשולים קשים. מי שהיה במקסיקו והעיז לשתות מים מן הברז סבל ממה שנקרא קיללת מונטזומה, ואלה שלשולים עם כאבי בטן נוראים, וחייבים, מי שלא רגיל בזה, גם מי שרגיל עדיף שלא, אבל מי שבוודאי מי שלא רגיל בזה חייב לשתות מים מבקבוקים סגורים או להרתיח את המים את מי הברז. והתרופה ריפקסימין מונעת או מקלה ב-85% מהמקרים. עכשיו מסתבר שהתרופה הזאת גם יכולה למנוע שלשולים כאלה. זה סיפור נוסף. סיפור אחר נוגע לקבוצה של יועצים מדעיים בממשלת בריטניה, שעכשיו עומדת ולא יודעת מה לעשות. הממשלה הבריטית המליצה לפני המשטרה, ומשטרת בריטניה מאוד הקלה את השימוש במריחואנה. מריחואנה נלקחת אל העלים שלוקחים אותה מצמח הקנאביס, התפרחת, כפי שבוודאי חלק מהמאזינים יודע, כשלוחצים אותה אז מהמיץ שלה אפשר לעשות חשיש. קיצור, צמח נחמד, אפשר לעשות מן אגב חבלים מאוד משובחים מקנאביס, המשובחים ביותר. אבל המריחואנה היא פחות נחמדה ממה שעושים ממנה. מסתבר שהמריחואנה קשורה קשר עמוק למקרים של יציאה מהדעת, היא גורמת לשינויים מנטליים. שימוש תחוף במריחואנה אינטנסיבי יכול לגרום לשיגעון, לבעיות מנטליות, וזה לא דבר נחמד. ולא יודעים היום איך להתייחס לזה. ההמלצה המדעית היא של המדענים היא להתייחס לשימוש במריחואנה בחומרה, כאל סם שגורם נזקים קשים. אז זה לא מהיום למחר, אז בסדר, זה לוקח כמה חודשים או קצת יותר, אבל בחלק מן האנשים זה... אלה תקלות, אלה מכות שאינם, אי אפשר להחזיר אותן לקדמותן, אי אפשר לתקן. אבל ממשלת בריטניה עדיין נרתעת, הקלות נמשכות, אבל רק שתדעו שמריחואנה זה לא משחק ילדים. זהו, סיפור אחר לגמרי שהוא מעניין ונוגע למחקר שנעשה בצרפת והקיף 2837 נשים, בחורות שהפילו. הפילו את העובר, הפלה מתוכננת. לא רצו את העובר והפילו אותו. מסתבר שאישה שההיריון הראשון שלה הסתיים בהפלה, הפלה מתוכננת, הביאה לכך שהלידות האחרות הסתיימו בלידת פגים. היא הביאה ילד לעולם הרבה מוקדם מדי, עם עוד כל מיני בעיות אחרות שפגעו בילד, בסבירות הרבה יותר גבוהה מנשים שהייתה להם הפלה ספונטנית או לא הייתה להם הפלה. אז זה דבר נוסף שכדי צריך לזכור. הבאתי את הסיפור הזה מהסנדיי טלגרף. אני חוזר ל-US News and World Report. יש לנו כאן סיפור על
על אנשים שסבלו משבצים מוחיים, ונתנו להם לשחק במה שנקרא virtual reality, המציאות ה... איך קוראים לה? הממשית הזאת, כן? המדומה הממשית, או איך, ש... איך שתרצו, מה שהמשחקים האלה של virtual reality, המציאות המדמה. והם שיחקו במשחקים האלה, שבמשחקים האלה הם גלשו על הר מושלג, והם... הם שיחקו כדורגל והכנסו גולים ועשו כל מיני דברים נחמדים כאלה שדורשים כמובן דקסטריטי, הם דורשים מיומנות רבה מאוד, וכאן מדובר באנשים שלקו בשבצי מוח. אבל מסתבר שעצם המשחק שיפר במידה משמעותית את יכולתם במהלך הזמן לחזור וללכת, או לחזור לפעילות יותר רגילה. וזה דבר שכדאי להביא אותו בחשבון. ועוד סיפור בקצרה רבה, חקרו את ה-DNA, יקבו אחר השרשראות של ה-DNA של חיידק הצרעת. ובניגוד למה שחשבו עד עכשיו, מקור הצרעת הוא באפריקה ולא בהודו, כפי שחשבו. אפריקה והמזרח התיכון. יכלו לקרוא את התנ"ך, היו רואים, אני לא יודע. אבל זהו, הגיעו לזה. עוד סיפור, והוא מה-Times הלונדוני, והוא סיפור שבוודאי ישמח את המאשנים שבינינו, שמייחלים לרגע שבו יהיה להם כוח ורצון להיגמל מהמנהג המטריד הזה. ומסתבר שפותח חיסון, חיסון שמפתח בגוף נוגדנים נגד ניקוטין, ו-60% מן המשתמשים בחיסון הזה הצליחו להיגמל מאישון לתקופה של לפחות 16 שבועות. אחרי 16 שבועות, אני יכול להגיד לכם מניסיוני, בלי החיסונים האלה, לפני הרבה שנים, אפשר להמשיך ולא לעשן. צריך פשוט להיזהר, לא לקחת את הסיגריה הראשונה, להתפתות. ואם מריחים איזשהו ריח של סיגריה שהוא נעים באף, אז לקום ולברוח, ואז הכל מסתדר. אבל הנה זה מה שמופיע כאן. לגבי האחרים, אז יש, אמרנו 40%, 40%, מתוך 40% הקבוצה הייתה רגילה לגמרי, שליש הצליחו להיגמל, כי לקחו גם קבוצת ביקורת ונתנו לה מה שנקרא חיסון פלסיבו, חיסון דמה, סתם הזריקו להם מים פיזיקליים או משהו כזה, ובכל זאת קרוב לשליש מהם הצליחו להפסיק לעשן, כי זה אפקט, האפקט הפסיכולוגי הוא ידוע, אפקט הפלסיבו זה סיפור ידוע. וכאן גם אלה שקיבלו את החיסון עצמו, קצת יותר, קצת למעלה משליש הצליחו להפסיק לעשן, וקצת פחות משליש מאלה שקיבלו פלסיבו הצליחו להפסיק לעשן. אבל 60% מאלה שקיבלו את החיסון הצליחו להפסיק לעשן. זהו. סיפור אחר מאוד מאוד חשוב נוגע לתרופות הסטטיניות. התרופות הסטטיניות הן תרופות מהפכניות, הן לא זולות, יש לומר, ולא תמיד קופות החולים משתתפות במלוא העלות, אבל הן תרופות, זה סדרה חדשה של תרופות שהתכלית שלהן היא להוריד את רמת הכולסטרול בדם, כדי שלא ייבנו סדימנטים משקעים בתוך כלי הדם שלנו, משקעים שייצרו את כלי הדם ויביאו להתקפי לב, שבצים וכל המראים בשינה האחרים. אז מסתבר שהתרופות הסטטיניות האלה מצוינות גם למאבק בסרטן השד, ונשים שהשתמשו בהם הורידו את סיכון הפגיעה מן המחלה ב-50%. זה לא פשוט, לא רק סרטן השד, גם סרטן הפרוסטטה ההרמונית וגם סרטן הקולון וכן הלאה. ישנה אחת מן התרופות הסטטיניות, היא נקראת סימווסטטין, בבריטניה כבר נמכרת over the counter, זאת אומרת אפשר לבוא לרוקח, לא צריך מרשם רופא ולקבל את התרופה הזאת. אז יש כאן מהפכה שלמה בתחום הזה, זה מה שנקרא באנגלית serendipity, עושים דבר טוב אחד ובלי לכוון לכך יוצא מזה דבר טוב שני או אחר לגמרי. סיפור אחר והוא מטריד לגמרי, מטריד מאוד, נוגע להתפשטות מחלת האיידס. כאן יש לי שני סיפורים לספר לכם, אחד, תכף, רגע, אני אתרגם. הסיפור נלקח מה-Guardian Weekly, הוא נוגע לכך שדרום אפריקה, אתם יודעים, יש שם מיליוני נשאים של איידס, מיליונים. ודווקא דרום אפריקה, שבכל זאת האדם הלבן עשה שם פרעות ושמות ואפרטהייד והרבה דברים מכוערים, אבל הוא השאיר את המדינה המפותחת ביותר
ביבשת, ממשל מסודר, מערכת רפואית, בתי החולים של דרום אפריקה ובתי הספר לרפואה נחשבו בשעתו לטובים ביותר בעולם. ודווקא שם אין בקרב האליטה האינטלקטואלית אמונה רבה בתרופות נגד איידס. והם נעזרים ברופא גרמני אחד בשם מתיאס ראט, או ראס, זה השם שלו. והוא בא ואומר שהתרופות נגד איידס הן רעילות וגורמות למוות ומוטב להשתמש בוויטמינים. הממסד הרפואי, אני חייב להקדים ולומר, מזועזע מהאיש הזה. הם חושבים שהוא מטורף. ויש יותר ויותר דוגמות של אנשים שהם בממסד הרפואי בדרום אפריקה, ואנשים בעלי רמה שלקו ב-HIV, אבל במקום לקחת את התרופות, החליטו לקחת תרכיזי לימון ודיאטה של שום וכל מיני דברים כאלה, ואתם יודעים מה, הם מתים. הם לא מחזיקים מעמד, כי מסתבר שהווירוס הזה לא מתרשם לא מהשום ולא מתמצית הלימון. והוא עומד על דעתו, מתיאס ראט, הגרמני הזה, שעובד שם, הרופא הזה. והסיפור הוא סיפור מאוד קשה. הוא מופיע כמובן כאשר אמרתי לכם בגארדיאן וויקלי. עכשיו אני רוצה את הסיפור הזה לצרף לסיפור מפחיד באמת ובתמים שמופיע במהדורת 2 במאי של מגזין בשם ניו יורק. לא ניו יורקר, אלא ניו יורק. הוא מנסה להתחרות בניו יורקר, הוא מביא דברים מאוד מעניינים, והמגזין הזה של 2 במאי עדיין טרי מאוד, מתחיל מאמר שמתחיל בעמוד 48 ונוגע להתנהלות של הומוסקסואלים בכל מיני מועדונים בניו יורק. הוא מדבר על ניו יורק, אבל אני מניח שהדברים האלה קורים גם בסן פרנסיסקו ואולי גם במקומות אחרים. והוא נוגע להתפרעות מינית של הומוסקסואלים שמשתתפים באורגיות, או נאמר מין קבוצתי לא מוגן, בלי קונדומים. במינוח של ההומוסקסואלים בניו יורק לפחות זה נקרא סרו סורטינג, וההנחה היא שאם הפרטנר לא מבקש מפרטנר אחר להשתמש בקונדום, אז כנראה שיש לו HIV ולזה יש HIV, אז מה זה משנה? זה משנה מאוד, מפני שההדבקה נוספת, אומרים הרופאים, מחישה את הקץ הרבה יותר מהר. הם לא יודעים את זה, אבל זה הדבר הכי גרוע שאפשר לעשות, זה למוטט הרבה יותר מהר את מערכת החיסון לגוף ולהקשות על התרופות שישנן לצאת מזה. עכשיו מסתבר שמתחילת השנה, ב-11 בפברואר ליתר דיוק, הותר אדם שהם קוראים לו patient zero, החולה הראשון שהודבק כנראה בכוונה באחד מהמודלים ההומוסקסואלים על ידי אדם שטרם מותר, וה-HIV, הווירוס, וירוס האיידס שבדמו, הוא כל כך אלים וכל כך קטלני ששום תרופה לא עוזרת. לא זו בלבד, כאן לא מדובר בתקופת דגירה של 10 שנים או 5 שנים או אפילו 3 שנים, כאן מדובר בתקופת דגירה של חודשים ולפעמים גם שבועות עד שזה עובר משלב הדגירה לשלב התפרצות המחלה, ואין מושיע. וזהו מאמר שמתחיל בעמוד 48, והשלטונות הרפואיים בניו יורק, איך נאמר בעדינות, מזיעים מרוב פחד, כי אם הדבר הזה יתפשט אז יהיה אסון שקשה פשוט לתאר אותו. שוב, עמוד 48, ניו יורק, זהו שם כתב העת, חוברת 2 במאי 2005. זהו, בואו נתקדם ונראה מה יש לנו הלאה. כן, סיפור שגם הופיע בעיתונים, אבל דיברנו עליו, אני דיברתי עליו, אני חושב, מתי זה היה? בשעה הבינלאומית, בתחילת השבוע. והוא נוגע לתוצאות של מחקר, שוב, הבסיס הסטטיסטי הוא מאוד מרשים, של 2400 נשים שהראה שחור על גבי לבן, נשים בתקופת המנפוזה, זאת אומרת לאחר הפסקת הווסת, שהתגלה סרטן בשדיהן, והסרטן סולק באופן כירורגי, והנשים האלה הועברו מיד לאחר הניתוח לדיאטה דלת שומן. כן, לא פט, דיאט, דיאטה דלת שומן. ומסתבר שבאחוזים מאוד גבוהים
מאוד מרשימים, נשים שהיו על דיאטה כזאת, הגבירו מאוד את הסיכוי שהסרטן לא יחזור. ובאותה קבוצת נשים שבהן הסרטן שתקף אותם איננו רגיש לאסטרוגן, להורמון הזה, רמת החזרה של הסרטן לאחר שהם היו בדיאטה דלת שומן והמשיכו בה, הייתה עוד יותר נמוכה. זה שיפור של 42%. דיברנו על זה ואין טעם, אני חושב שזה הופיע גם בהארץ, נדמה לי ביום חמישי או רביעי, אבל אני בכל זאת מזכיר את זה. סיפור אחר נוגע לתרופה חדשה בשם קסלודה. אני כאן מצטט, מביא לכם את המאמר, את המאמר הזה מהמוסף של הטיימס הלונדוני מן ה-16 במאי. התרופה הזאת נקראת קסלודה, וההרכב הכימי שלה, השם הכימי הלא מסחרי, הוא קפסיטבין, או ספסיטבין, או קפסיטבין, יותר מדויק. וזוהי תרופה שנועדה להתמודד עם סרטן הרקטום, או קולורקטל, פיית הבת והחלחולת, והיא משווקת על ידי חברת ראש, והיא מראה סימנים טובים מאוד, מבטיחים מאוד. התרופה מקטינה את מספר הפעמים שחולה צריך לבוא לקבל כימותרפיה, יש לה הרבה פחות side effects, מה שנקרא. ושוב, גם כאן הם מאמינים שבמקרה של סרטן השד, ואפשר להשתמש בה גם שם, היא מקטינה את הסיכוי להתפשטות. אם אני מנסה לסכם את כל הדברים שהבאתי לכם עד עכשיו, אני מבין שעוד מעט זמננו הולך ונגמר, נכון בני? יש לנו כאן, טוב, אתה תחליט כבר מתי לגלגל את אות הסיום. מספר התרופות נגד סרטן יעילות, שיעילותן מוכחת, הולך וגדל בשנים האחרונות בקצב מאוד מרשים. המלחמה הזאת של המדע בסרטן הולכת ותופסת תאוצה, ואין על כך ויכוח. סיפור אחר מהגארדיאן וויקלי נוגע לווירוס הסמולפוקס, הבעבועות השחורות, שהוא קטלני ביותר. 33% מן האנשים שנפגעים בווירוס הזה מיתים, ועוד שליש מהאנשים האלה הופכים להיות נחים לכל חייהם. מה שמאפיין את הווירוס של הבעבועות השחורות היא ההתפשטות העצומה שלו. הוא מדבק בצורה שלא תתואר, ולכן הוא נחשב לנשק ביולוגי חשוב מאוד. וזוהי מחלה שסולקה מן העולם. היא רצחה, המחלה הזאת, עשרות מיליוני בני אדם במהלך ההיסטוריה. ארגון הבריאות העולמי הצליח להכחיד אותה. המקרים האחרונים תועדו ב-1977. אבל ישנן כמה מעבדות שמחזיקות את הווירוסים האלה, ועכשיו מנסים באמצעים גנטיים, מנסים לקחת פרגמנטים, חלקים מהווירוס הזה, כדי להמשיך במחקר ולראות איך אפשר לנצל את התכונה המיוחדת של הדבקה מהירה, כדי שאפשר יהיה להרכיב עליו דברים טובים למשל. אבל כאן באים מומחים לביולוגיה ואומרים, אנחנו לא מסכימים שתתחילו לחלק את הפרגמנטים האלה במעבדות בעולם, כי גם בעולם השלישי וגם בארצות, דיברנו על ציר הרשע בתחילת השידור, אתם זוכרים, ארצות כמו איראן, יש מדענים ממדרגה ראשונה, ויש מעבדות ממדרגה ראשונה, והם יכולים לקחת את המקטעים, את הפרגמנטים האלה של הווירוס, ולחבר אותם בחזרה ביחד. ואז ליצור נשק ביולוגי מפחיד ביותר. טוב, בואו נסיים עם הסנדיי טיימס הלונדוני, סיבות לזה שגבר ואישה מתקוטטים ורבים. הם נותנים כאן כמה וכמה הצעות מה לא לעשות. זאת אומרת, אם אתה יוצא עם בת הזוג לארוחת ערב, או מזמינים לארוחת ערב, אל תתחיל לספר בלופים שם בארוחה, על דברים שלא היו ולא נבראו, כי אשתך הרי יודעת את האמת, או להפך. זה מעצבן את הצד השני, זה משהו, זה מוציא אותם מדעתם. אל תתחיל להגיד לאשתך, אוי חמודה, כמה שאת מתוקה בקהל, אחר כך שיושבים במכונית, לומר לה נבלה, או משהו, או להפך. אלה דברים שהורסים יחסים בבני זוג. וכשיוצאים לטיול, תשתדלי את או תשתדל אתה לא להעמיס מסעית עם מזוודות. זה מוציא, ואחד מבני הזוג זה מוציא את החשק מן הטיול. אותו דבר נוגע לקניות וכן הלאה וכן הלאה.
אל תצחק מהבדיחות של עצמך אם אף אחד אחר לא צוחק, ואל תתלונן ואל תתלונני על הבגדים של בן הזוג, כל מיני הצעות. ואם תצליחו להתגבר על התאווה להעיר את היערות האלה, אז החיים שלכם יהיו יותר טובים. אי אפשר לסיים בלי קצת הפחדה. מטאורולוגים צופים לנו קיץ חם מאוד, יהיו הרבה שערות הוריקן והרבה שערות טייפון. הוריקן זה באוקיינוס האטלנטי, טייפון זה באוקיינוס השקט, ויהיה הרבה גם מזה וגם מזה. ביניהם לפחות 5 שערות קטלניות באופן מיוחד, עם מהירות רוח שתתחיל ב-200 קמ"ש. שלא נדע. טוב חברים, ניפרד מכם עכשיו. תודה לרשת סטימצקי על עיתוניה. תודה לבני סופר הטכנאי שלנו. אשוב יהיה עמכם בחדר הזה ובתדר הזה בשבת הבא. אני יצחק, שבת שלום.